התקשורת הלא אלימה נועדה לא רק כדי לפתור בעיות, ליישב סכסוכים, או לנהל קונפליקטים, או לנהל כעסים, כל הדברים שעד עכשיו דיברנו וטיפלנו בהם. היא נועדה גם לאפשר לנו לומר תודה ולתת משוב בדרך יעילה ביותר. כי בדרך כלל אנחנו אומרים תודה בצורה, אתה על הכיפק, אתה עשר, את נהדרת, את נפלאה, מהממת, הלוואי וירחיבו וידברו ככה בחברה הישראלית יותר ויותר, והרבה מאוד ארגונים שאני מגיעה ומנחה בהם, אני שומעת את התלונה שחוזרת ונשנית, לא אומרים פה מילה טובה. אז בואו נגיד מילה טובה, אבל בצורה יעילה. איך נאמר תודה באופן משמעותי ובונה ונעזר במודל שלנו של תקשורת לא אלימה? אנחנו נשקף קודם כל את העובדות. נאמר לאותו אדם שאנחנו מודים לו כרגע, מה הוא עשה? שעל זה הוא הרוויח את התודה. כאשר באת ומילאת את מקומי בתורנות, כשביקשתי ממך, שיקפתי לו עובדות ברורות על מה הוא קיבל עכשיו תודה. אוקיי? עכשיו בואו נבטא את הרגש. זה ריגש אותי, אני שמחתי מאוד, אני הייתי אסירת תודה, ואני מבקשת לומר לך תודה, ואני מבקשת שתאמר לי גם מתי בפעם הבאה אתה תרצה שאני אחליף אותך, או את תרצי שאני אחליף אותך, כדי שאנחנו נוכל להיות גם מאוזנים בדרך שאנחנו עובדים ביחד. אתם יכולים לעצור בכל מקום שאתם רוצים. תזכרו שאם שיקפתם בתחילת אמירת התודה את ההתנהגות שעליה אותו אדם זוכה לתודה, עשיתם שני דברים. עכשיו הוא מבין בדיוק מה אותה התנהגות שאנחנו מודים לה, ושניים, הוא יחזור ויבצע את ההתנהגות הזו שוב, כי זו התנהגות שמרוויחה יחס חיובי. אז זה גם מחזק התנהגות רצויה, זה גם באמת דרך מלאה, ברורה, בהירה לומר תודה. אותו דבר לגבי משוב. כשאנחנו נותנים משוב בארגון, במשפחה, במקומות שאנחנו נמצאים בהם, בסדנאות שונות, רוצים לתת משוב למנחה או לעמית שהשתתף איתנו. אנחנו הרבה פעמים נותנים משוב שלא בטוח אם השני באמת מפיק ממנו תועלת ובאמת משתמש בו בתור בסיס לצמיחה בהמשך. ואם אנחנו ניתן משוב לתהליך, לעומת משוב לתוצאה, השני יבין מה בתהליך שהוא עשה היה יעיל, היה טוב, ענה על הצרכים שלנו, ומה בתהליך הזה יכול להיות טוב יותר, יעיל יותר, ויענה בצורה יעילה יותר על הצרכים שלנו, לעומת אם נגיד, היה ככה, היה פחות טוב, נתנו משוב לתוצאה, אבל לא הסברנו לאדם מה בתהליך, בהתנהגויות שלו, בדרך שהוא ניצל את הזמן, בדרך שהוא השתמש בידע שיש לו, בדרך שהוא יישם מיומנות חדשה שהוא רכש, מה בתהליך הזה זוכה כרגע למשוב, לשיפור או לשימור. וללמוד לתת משוב לתהליך לעומת משוב לתוצאה, זו דרך יעילה מאוד לנהל כל מיני סיטואציות ארגוניות או משפחתיות, כי כשנתנו רק משוב לתוצאה, אמנם כל מיני אנשים בצדק אומרים שהמבחן האמיתי הוא מבחן התוצאה, ואין מבחן טוב יותר להצלחה מאשר ההצלחה עצמה, זה נכון. בואו נוסיף לזה גם את המשוב לתהליך, להתנהגות שאפשרה לנו לתת את המשוב הזה. זאת אומרת, מה בעתיד תעשה אחרת ממה שעשית היום, מה תמשיך לעשות כמו שאתה עושה עכשיו. הדבר הנוסף שהייתי רוצה להכניס כאן, שהוא מתקשר לתקשורת הלא אלימה, העניין של מענה לצרכים, זה למידה מהצלחות. מרבית חיינו אנחנו מצליחים. למעלה מ-80% מחיינו אנחנו מצליחים, ידעתם? אנחנו מצליחים מיום לידתנו ללמוד, להתלבש לבד, לדבר לבד, לאכול לבד, ללמוד לכתוב ולקרוא וכולי, עד חיינו הבוגרים שאנחנו לומדים מקצוע, שאנחנו מקימים משפחה, שיש לנו מעגל של חברים, רוב הזמן אנחנו מצליחים. רק מיעוט מהזמן אנחנו פחות מצליחים.
איך קורה שלאורך כל חיינו אמרו לנו ללמוד מטעויות? ולמדנו ללמוד מטעויות, וטוב ללמוד מטעויות, אבל באותה מידה ואף יותר מכך ניתן ללמוד מהצלחות. ניתן לזהות הצלחה לא כדבר מובן מאליו שקרה במקרה, אלא כדרך שהתנהגנו וענתה בצורה יעילה לצורך שלנו, לצורך של הזולת. לנתח את הדרך הזו על ידי מספר שאלות מאוד פשוטות, כמו מה הייתה הצלחה במעשה הזה, בהתנהגות הזו, בדיבור הזה? על איזה צורך ההצלחה הזאת ענתה לי? מה אני מרגיש שאני מצליח בצורה כזו? מה בסביבה אפשר לי להצליח? מה בהתנהגות האישית שלי אפשר לי להצליח? מהתשובות שאני אקבל לשאלות האלה שאני אשאל את עצמי לגבי ההצלחה, אני אוכל לבנות לעצמי מודל פשוט להצלחות בעתיד. ואנחנו נגלה שכשאנחנו מנתחים את ההצלחות שלנו ובונים את המודל של ההצלחה, לאף אחד, בכל אופן מאותם קבוצות שעד היום לימדתי אותם ללמוד מההצלחות, לא נכלל במודל לשפוט ולהאשים את הזולת כדי שאני אצליח. לא נכלל במודל להפעיל כל מיני שיפוטים על עצמי ועל הזולת כדי להצליח. לרוב נכללו במודל הממדים של תכנון, של קביעת מטרה, של בדיקה עצמית, של ניהול זמן יעיל, של ניהול סביבה יעילה כדי לזכות להצלחה. ואנחנו נוכל לזכות ליותר הצלחות בדרך הזאת, אם אנחנו נאמץ את המודל וניישם אותו כל פעם שנתכנן בהמשך חיינו להצליח. ומי לא רוצה להצליח?